אוקיי, אנחנו כאן, זה הפינה שלנו, זאת דנה שלנו, זה אור שלנו. איך היה לכם? וואו, מדהים, מדהים. מה היה? מה זאת אומרת? מה היה? ספרו קצת, שתפו. מה היה? היה מלא מגלשות מטורפות לגמרי, שאתה מרגיש שאתה פשוט אף באוויר, אין דרך לתאר את זה, בדיוק כמו שאתה מרגיש אף באוויר. דנה, איך היה לך? היה קצוצה.